אני אומר שצריך להכין אותה לחיים הבוגרים. תראי מה קורה בעולם. היא כבר צריכה להבין איך העולם הזה עובד. היא צריכה לגדול בו ולהתמצא. אבל היא עדיין קטנה. אני רוצה גלידה. איזה קטנה? בגיל הזה היא כבר צריכה להבין מה זה מיסים, מסכורת, כסף, איך כל זה עובד. למה היא צריכה לדעת את זה? כי היא צריכה לחיות בעולם הזה. ביתי, את צריכה לדעת ולהבין איך להתמצא בעולם הזה. בואי תראי מה זה מיסים. הנה, לקחתי 20% ביס מהגלידה. זה נקרא מע"מ. מס ערך מוסף. הוא שווה 20%. ועוד ביס, זה מס הכנסה, 40% מההכנסה שלך. כל מה שנשאר לך, זה זה. אבא, לך לעזאזל עם המיסים שלך. אני רוצה לחיות בחברה יוצרת.